הנה, עכשיו אנחנו ממשיכים בארוחה אחרי שהצבנו את המצלמה, כן, ומאיה אוכלת כל כך כל כך יפה, שזה פשוט נחוץ לצילום. אני אוהבת בטטה, אכלתי מלא, היי, אכלתי מלא. הו-הו. מאיה. כן, אפילו סבתא הלכה באמצע האוכל להביא את המצלמה וחיכינו בסבלנות. מאיה? מאיה? היי? מאיה? הנה זה בא. הנה זה בא. הנה סיבה כל כך יפה למחשבה. וואלה. זה רק מתי שאת רוצה, נכון? אז לפחות תגידי מתי את רוצה, שלא נכין סתם. כן, מה עכשיו? טוב. עוד אחד. אני יודעת שאת רוצה את השולחן, רק הסבתא שלך היא לא כזאת טכנית ולא יודעת איך שמים את זה. אבא שלך ילמד אותי היום. נכון. כן, יש לך הרבה מה להגיד על הבטטה. וכמו סבתא בישלה דייסה, סבתא בישלה בטטה. כן. היי. היי. כן, בסדר. זהו, גמרנו? יש לנו פה עוד 3 ביסים בכל הכלי הזה, שהוא היה כמעט מלא. יפה מאוד.